פרק כף בית. וישעו בני ישראל ויחנו בערבות מואב מעבר לירדן יריחו. פרשת בלק, ספר במדבר, פרק כף בית, פסוק בית. ויר בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחוך השור את ירק השדה, ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פטורה אשר על הנהר ארץ בני עמו לקרוא לו למור. הנה עם יצא ממצרים, הנה חיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי, ועתה לך נא ארה לי את העם הזה כי עצום הוא ממני, אולי אוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וכסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. ויאמר עליהם, לי נופו הלילה והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אלי. וישבו שרי מואב עם בלעם. ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אלי. הנה העם היוצא ממצרים ויחס את עין הארץ, עתה לך קו עלי אותו, אולי אוכל להילחם בו וגרשתיו. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. ויקום בלעם בבוקר ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארציכם, כי מעין אדוני לתתי להלוך עמכם. ויקומו שרי מואב, ויבואו אל בלק ויאמרו, מעין בלעם הלוך עמנו. ויוסף עוד בלק שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה. ויבואו אל בלעם ויאמרו לו, כה אמר בלק בן ציפור, אל נא תמנע מהלוך אלי, כי כבד אכבדך מאוד, וכל אשר תאמר אלי אעשה, ולך נא קו לי את העם הזה. ויען בלעם ויאמר אל עבדי בלק, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני אלוהי לעשות קטנה או גדולה. ועתה שבו נא וזה גם אתם הלילה, ואדעה מה יוסף אדוני דבר עמי. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו וילך עם שרי מואב. וייחר אף אלוהים כי הולך הוא, ויתייצב מלאך אדוני בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו עמו. ותרא האתון את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון להטוטה הדרך. ויעמוד מלאך אדוני במשעול הכרמים גדר מזה וגדר מזה. ותרא האתון את מלאך אדוני ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקותה. ויוסף מלאך אדוני עבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. ותרא האתון את מלאך אדוני, ותרבץ תחת בלעם, וייחר אף בלעם, וייח את האתון במקל. ויפתח אדוני את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי הכיתני זה שלוש רגלים? ויאמר בלעם לאתון, כי התעללת בי, לו יש חרב בידי כי עתה הרקתיך. ותאמר האתון אל בלעם,
הלא אנוכי אתונך אשר רחבת עלי מעודך עד היום הזה, ההסכן הסכנתי לעשות לך כה, ויאמר לא. ויגל אדוני את עיני בלעם, וירא את מלאך אדוני ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, וייקוד וישתחו לאפיו. ויאמר אליו מלאך אדוני, על מה הקית את אתונך הזה שלוש רגלים? הנה אנוכי יצאתי לשטן, כי ירת הדרך לנגדי. ותראני האתון, ותת לפני, זה שלוש רגלים, אולי נתת מפני, כי עתה גם אותך הרקתי, ואותה החייתי. ויאמר בלעם אל מלאך אדוני, חטאתי, כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך, ואתה, אם רע בעיניך, אשובה לי. ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים, ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. וילך בלעם עם שרי בלק. וישמע בלק כי בא בלעם ויצא לקראתו אל עיר מואב, אשר על גבול ארנון אשר בקצה הגבול. ויאמר בלק אל בלעם, הלא שלוח שלחתי אליך לקרוא לך, למה לא הלכת אליי? האומנם לא אוכל כבדיך? ויאמר בלעם אל בלק, הנה באתי אליך, עתה היכול אוכל דבר מאומה? הדבר אשר ישים אלוהים בפי, אותו אדבר. וילך בלעם עם בלק, ויבואו קריית חוצות, ויזבח בלק בקר וצון, וישלח לבלעם ולשרים אשר איתו. ויהי בבוקר, ויקח בלק את בלעם, ויעלהו במות בעל, וירא משם קצה העם.